של טוקיו. כן, וואלה. היום, קח את הדרך לפוג'י. אתה מרגיש שאתה מכיר את טוקיו? לא. טוקיו זה עיר שצריכה מתורגמן. לא מדובר פה על תרגום לשפה. צריך לתרגם את ה... מהות. את ההתנהגות, את המהות, כן. צריך פשוט לתרגם. עבדתי פה עם מישהו שיש לו את היכולת לעשות את החיבור הזה. בחור חצי ישראלי, חצי יפני. מה זה? איך לפגוש? נשמע מה יש לו להגיד. כנס, כנס. מה קורה? מאיפה היפניות? אימא? אימא ישראלית ואבא יפני. ואיפה הם גרים? הם גרים בטוקיו, כל הזמן. אז מה, אתה מומחה לטוקיו? אמור להיות, כן. אני טוב בטוקיו. שמענו עליך. כן? שאתה יודע פה להראות לכולם את הפינות הפנימיות. מה שיפנים יודעים, כן. מה אתה נראה לך, יפני או ישראלי? אני? ביפן אני ישראלי, אני זר. אבל בישראל אני אסיאתי, כאילו, אני נראה אסיאתי. מי הוא נראה יפני, אחי? הכי יפני שיש. הוא יפני, מה? גרת בארץ? חטיבה ותיכון עשיתי בארץ. אתה מתגעגע לישראל? כן. מה את, טוקיו, תל אביב, מה? אוי, זה קשה. בחו"ל, אני אומר שאני חצי יפני וחצי ישראלי, וכולם אומרים לי, וואו, טוקיו ותל אביב זה שני מקומות הכי מטורפים שיש. אני בשוק שטוקיו אומרים, טוקיו יקרה, יקרה, יותר זולה מתל אביב. למרות שלצערנו הולכים לעזוב את טוקיו. אתם יוצאים מטוקיו, אה? כן. נהניתם בטוקיו? ראינו דברים מאוד מוזרים. בית קפה של מיידס, שהם גם חתולים. אנחנו רגילים לזה. אתם רגילים, אנחנו כאילו... אתה, יש לך את הצ'וקים האלה? לפעמים אני עושה סוויץ' להיות יפני, כי כל החברים הטובים שלי יפנים. יש חברים שהולכים כל שבוע. מה מגניב בזה, תסביר? כאילו, אנשים שהולכים לשם זה אנשים דווקא יותר סגורים. שעלו גיל 20. כל היפנים בגיל 20, 50% מהאנשים, 50% מהאנשים לא היה להם חברה או חבר. וואו. ומתוך בגיל זה... בגיל 20. מתוך זה, מחצי מהם, אפילו הם לא חשבו לעשות חברה, כי הם לומדים קשה עד האוניברסיטה ואין להם זמן. אבל זהו, דור הצעיר כבר משתנה קצת. כי נגיד, אני הדור האחרון שהתחלתי ללמוד לאוניברסיטה מגיל 5-6. מה? כי ביפן, הכי חשוב זה איזה אוניברסיטה נכנסת. בגלל זה אתה רואה אנשים בגיל 50 שעוד במשחקים. כי הם התחילו בגיל 18, לא בגיל 3, כמו בארץ. הם תקועים בגיל לא אמיתי, לא שאלה. הילדות שלהם התחילה בגיל 20. 20. הורים יפנים תמיד חושבים על העתיד של הילדים. נגיד גם אימא. יש לי אימא ישראלית, אבל עדיין הייתי לומד מ-5 עד 11. היא הבינה שביפן אתה צריך להיות ככה. אז כל החיים שלנו זה על המסלול. אני לא הייתי מסתדר בחוקים האלה. אבל האמת שלחיות בתוך המסלול זה מה זה קל, כי אתה עושה את אותם דברים כל היום, ואף שום דבר לא משתנה. לא כיף, אבל לא רע. כן, אין הפתעות. פה אין לנו הפתעות, שום דבר. כאילו, יש לי אבא יפני. אבא יפני בדרך כלל הוא חזק, קשוח. אז נגיד, אבא ישן בחדר הזה, אמא בחדר הזה. אז בתור ילד אתה לא רואה את האהבה, לא רואה את האהבה העולמית ש... אמא ואבא ישנים ביחד, מתחבקים, ו... ביפן אתה לא רואה את זה, אתה לא רגיל לזה. אני יכול להבין הרבה דברים שראינו עד עכשיו.
אני יודע הסבר פשוט של ילד חמוד. אני לפני איזה חודש התחבקתי נראה לי פעם ראשונה עם אבא. די. וזה היה מטורף. כאילו, הרגשתי כזה, וואו, הוא השתפר. כאילו, פתאום אני מחבק אותו והוא מחזיר לי. וזה כבר הוא לאט לאט נהיה יותר זר. זהו, תכף, אתה לא פחד, הוא לא... תצליח להשתחרר ממנו. בשיחה עם קאי, פעם ראשונה הבנתי שהיפנים הם לא בודדים, ביזרים, עצובים. כי הם יודעים, אומרים להם מהבוקר עד הערב מה הם צריכים ומה הם אמורים לעשות. ולהבין איך ילד יפני מתחנך בבית, דרך זה אפשר באמת להבין את כל ההשתקפות של המורכבות הנפשית שלהם. איך הקונספט של אושר נתפס בכלל ביפנים. יש דבר כזה, להיות מאושר, זה חשוב או שעזוב, זה לא מעניין. האמת, שאם אתה מראה שאתה מאושר מדי, אנשים יסתכלו עליך כאילו, וואו, הוא מוזר. מה קשוח? טוקיו שותים הרבה, אחרי העבודה כולם יוצאים לשתות. נגיד, המסעדה הזה כתוב פה, שתייה כפי יכולתך, $7 לשעה. וכמה זמן זה ה... מה זה? זה המס. נחש? זה סאקי נחשים. וואו. סאקי נחשים? ומה זה? צרעות? סאקי דבורים. הגישו לי סאקי דבורים, ולצידו סאקי נחש, פתאום פחדתי שזה יכול להיות מסוכן. האמת שזה נותן הרבה כוח. מה זה אומר כוח? כוח? לערב, לגברים, כן. זה היה כן. אני רוצה את הנחש. אתה הולך על הצרעות? אני תואם את הצרעות ושותה את הנחש. טוב, איך אנחנו אומרים? קמפאי? יפה. קמפאי! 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 אחי, יש לזה טעם של נחש. יש את קצת הגופה בתוך ה... פורמלין. חיות מתות. לא הולך בסאקי. כן, זה מרכיב את הסאקי. זה לא... אין שם אחוז האלכוהול מספיק גבוה בשביל לשים חיה מתה בפנים. טוב, יאללה. יאללה, בוא. איתו אפשר להתחבק כשהולכים. בטח. זהו, למדתי. טוב, אתה יוצא איתנו? כן. תודה רבה. איזה כיף להכיר אותך. תודה, קאי. ביי. פוג'י, פוג'י, here we come. טוקיו הייתה לנו חוויה קשוחה. אני מאוד מאוד מקווה ומצפה שהמשך המסע שלנו, משהו בנו גם יתאוורר. אתה אוהב מהר, אה? מה? דברים מהר, שעושים מהר. לא כל כך. לא אוהב מהר? לא, תלוי. אתה מדבר על מטוס, אין לי בעיה. כל עוד זה אטום, סגור, אבל זה בולט טריין כזה, נכון? נוסע 300-400. יאללה, ביי, טוקיו. ביי. See you around. זה היה רכבת? כן. אוי. היה התחלות חדשות. יאללה. יצאנו לדרך. ביי, טוקיו. נוסע מהר. וואי, וואי, מה. יושבים על טיל, אחי. מה, תשמע את המנוע. לשבת על טיל זה כיף. לא, אבל אי אפשר להסתכל על הנוף. ואנחנו על איזה 300, אה? יותר. תראה איך זה עובר מהר, זה לא יאומן.
אז זה עושה קצת בחילה. בולט. מה שכם זה שתוך שעה ועשר דקות אנחנו מגיעים. תעיר אותי כשנגיע. פוג'י, פוג'י. מה פוג'י? יואו. תן לראות. יאו, איזה יופי. טוב, יאללה, בואי נתכונן לרדת. Fuji, my friend. יו, יו. ראית איך זה טס, אחי? זה טס. תשמע, ארגנתי לנו חדר. לילה מסורת. יאללה, סע, סע. תזיז את הרכב. בוא נראה איפה, בוא נראה את החרוטים. לא, רגע. רגע, החרוטים. אתה לא? רגע, רגע. פסנו את הרכב. אי אפשר להיות ביפן ולא לישון ב... בריוקן. בריוקן. זה לינה מסורתית. אני אוהב להגיע למקומות בלילה. ולא לדעת בדיוק איפה אני נמצא, רק להבין שאני נמצא באיזה מקום, ואז לקום בבוקר ובום. וואי, איזה כיף. רגע, תוריד נעליים, ענת. נעליים. אוי, זה שונה זה מהקפסולות? ריוקן זה כאילו הלינה המסורתית של היפנים, וזה אחד מהדברים הכי אהובים עליי. אה? יפה, כאילו איפה ישנים אבל? על מחצלות, לא? על הטאטאמי? וואי, איזה מרווח זה פתאום נראה לי. כן, זה הכי הרבה ספייס שהיינו מזה שנים. רגע, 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 רגע. עצב עם הבגדים, מחרה של כל היום, בוא, בוא. מה, יש פיג'אמה? כמונו, כמונו. וואי, איך אני אוהב. מה זה זה? כאילו, היה לי פעם בעוונותיי ניסיון לשכנע את אשתי, בואי נעשה בית כזה עם הטאטאמי והפוטונים, והכל יהיה נמוך ומינימליסטי וקטן. היא 1.82 מטר, אמרה, זה לא יעבוד אצלי, אני לא מסוגלת. בטח יש איזה דרך לקשור את זה. כזה? אתה נראה בעלת בית. אחי, זה לרגל של... שלא יעלה לך. אתה צריך שתי גרביים אצלך. תראה איזה מוזר זה. לא, זה לפי הרגל. זה כיף. יש לנו את הטאץ' הזה לסגור קימונו. אתה יודע למה? למה? קימונו. קימונו. אתה רוצה שאני אסדר לך? מה זה? מלחמה. וואו, בוא נראה, יום עצמאות ואנחנו לא מופיעים. בוא, יפה שלי, בוא. תראה, אנחנו נמצאים. וואו.
היה צפוף, היה קצת מתסכל. טוקיו. כן. אבל תראה, תוך שעתיים. עכשיו נפנק את עצמנו במעיינות חמים. יש פה, לא? זה העניין, מעיינות חמים. אפשר היום? עכשיו נתחיל, יאללה. חם, מבעבע, מנחם, מעין מצב השראתי. וואי, וואי, וואי. מה, זה חם מעל געש, ומים מלבה. אבל איך הטמפרטורה כל כך מדויקת במעיין החם? או שזה משהו מהטבע שיודע שהגוף של הבן אדם אוהב בול את זה. מושלם. טמפרטורה הכי... זה טבעי? כן. איזה טבעי. כשאני באמת במצב קשה, אני מכבה את האור, פותח את המים החמים, מתיישב. זה מים רותחים, זה לא מים חמים מה שאתה עושה. זה שאתה יוצא בורדו. ועם עשן. אני מכיר את זה מהבית. עשן, זה לא עדים. אתה כמו שאמרת שאתה רוצה סאונה, זה יותר טוב. כן, הייתי בונה בית חלומות, ללא ספק הייתי שם כזה גם. כאילו זה טקס יומיומי לפני שאתה הולך לישון, אין דבר שיותר מרגיע מזה. אתה אומר, איך לישון עכשיו? זהו? היינו צריכים את זה. היינו זקוקים לזה. מה ההבדל בין צריכים לזקוקים? מה אתה מציע? שכאילו נשען אחד ליד השני. אני מציע שנציע. יש לי את זה עוד מימי בית שען, כשהייתי עולה חדש, ולא היו עדיין מזגנים בבתים ב-70s, אז יוצאים החוצה למרפסת וישנים על הבלטות. הבלטות נעימות כזה. אוי, זה יופי. שלם. פבלו, איזה שמיכה, איך אתה הולך לישון היום? תביא לי כרית חיבוק. כרית חיבוק. אין פה יותר ממה שצריך, ומה ש... שלא צריך אותו, אז הוא לא נמצא בחדר. אני חושב שזה גורם לך להיות צנוע. מה נעשה מחר? מה נלך לראות ההר? שהכיף. אני חשבתי שפוג'י זאת עיר, אבל זה משהו, זה כפרי כזה הכל. הוא גבוה, אה? הר הזה. תראה, איזה יופי. מה תכננת לנו היום? לטפס על פסגת הפוג'י. באמת? כן. יש לי את כל הציוד. מה, רחבל? אני לא מבין, חשבתי שאנחנו הולכים לפוג'י שם. מה אתה לא מבין? אתה הולך לראות את הר פוג'י. אתה לא יכול לראות את הר פוג'י מהר פוג'י. הבנתי. המקום היחיד שאתה לא רואה מבינו את הר פוג'י. אבל בוא נלך שנראה יותר טוב. וואו. יפה. זה היה פוג'י? זה הכניסה לפוג'י? איזה ארס אותה. יא, פוג'י, הכניסה לפוג'י. היי, הלו. היי. How are you? Good morning.
Morning. Hey, Gas. Hi. Pablo. Hi, my name is Tadasuke. Tadasuke. Well, you guys call me Tada. Tada! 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 Very nice to meet you. Where are we now exactly? So now we're in the shrine. The shrine? Yeah. The shrine is dedicated to Mount Fuji. Fuji is holy? The Mount Fuji is a sacred place. Sacred place. Actually, the kind of god. Is it like a male or female god? Actually, Mount Fuji is female god. Female god. Yeah. It's a volcano, right? It's a volcano, and actually it's the active volcano. Maybe so. I know the good place to see the Mount Fuji, so let's go up. Okay. Here. Okay. Yeah. Let's go. Yalla, tada, tovil. Wow. Ta-da. Oh, why is the kid? Wow. We are going up? Yeah. Almost there. I'm getting warmer. Baru? Yeah. Yeah. Start sweating. We made it. Wow. Psst. That's a nice view. So when was the last time you went off? You mean eruption? Yeah. Yeah. There's 300 years ago. 300 years ago. Last eruption was 300 years ago. It was a big from one? From the other side. It was a huge eruption. And what happened to the population? The volcanic ashes leached to the Tokyo as well. Yeah. Yeah. And it destroyed the town. Destroyed the town? Destroyed the town. Many people died? Yeah, of course. So, and I told you, actually, Mount Fuji is the active volcano. Yeah. And usually, Mount Fuji erupts 300 each. So last time was 300 years ago. Yeah. Maybe today. So, today. Maybe we got you lucky. Very lucky. רציתי שהיום יתפרץ נער. כאילו לבוא לפה ולא לגעת ככה, למשש לבא, מה עשינו בזה, אח שלי? אני חושב שברגע שניכנס לבולט טריין, תתחיל ההתפרצות, ואז כן. You know, the people who live out here, the scaly Mount Fuji eruption again. So actually, we built a lot of shrines around Mount Fuji. Do you know why? Because, to you protect. Know, like, calm down, don't get angry. Like, built the shrine for extinguish. Yeah, yeah. אולי ננגן משהו ונרגיע את ההר. בא לך? צריך להרגיע אותה. כן, אותה. זה יפה שהר זה אישה. פוג'י זה אישה ולא... בוא. כמו הבית האחי אל פי התהום אפילו שכל הדברים השתנו כאן הייתי לבד ונמאסתי לחשוב או לחלום על כל הדברים שקרו כאן בוא אל הזריחה שאין בשום מקום בוא אל השקיעה שאין בשום מקום זה שיר שלא שרתי אותו מעולם, אחרי שהקלדתי אותו ב-1998. כמו הבית האחי, לשפת התהום, נחבק זה את זה מול הרעש. כשידעתי שאנחנו נהיה פה, אז אמרתי, זה נראה לי האחים שעל שפת הרגש, כאילו זה עליי ועל גל. לאחים שעל שפת הרגש. אני חושב שאני יותר ויותר נהנה לבלות איתו את המסעות האלה. וגם כשקשה, אז יש לנו אחד את השני, וזה עושה את זה יותר קל. והיום היה לנו ביחד יום ממש כיף. השמש זורחת ישר מהתהום. השמש שוקעת ישר אל התהום. השמש שוקעת ישר אל התהום.
עולה. תודה. טאדה. טאדה. What was it? It was great. I think the mountain is calm now. Yeah. She's calm. She's coming. Yeah. Okay. So what now? So we got to the good place. Yeah. Good place. Yeah, the good place. You know, I told you the Mount Fuji is a female. Yeah. Mm-hmm. So we going to the stomach of the Mount Fuji. Yeah. The stomach. We going to the, like, underneath. Let's go. Yeah, underneath. Let's go. That's a good place. Yeah. You're gonna enjoy it. So here is the god cave. The god territory, I think. Yeah. So this is a lava cave, the mother of the Fuji, and the father of the Fuji are living inside. Oh, really? They're greeting them. Can we meet them? Yep. Let's meet them. Yeah. Okay. Okay. First, gonna inside. So from here, it's quite narrow space. Yeah. Watch your head. Ach, chik, man, da mag sa ta rosh. Baba. So we are coming in the inside. So this is all lava. Wow. Jeez. Yeah. The gas eruption made this one. The gas? The gas eruption. That's a yofi, huh? Yeah. This lava from the Mount Fuji. Watch your head. Wow. Magnif, achi. Stay low posture. Where is the mother? Mother? Downstairs? We go there? Yeah. זה מדהים שאפשר ממש לראות איך זה נזל פה. איך האבן נזלה. בוא נלך לאימא. בוא נראה, אולי הכינה משהו לאכול. אני מאוד התלהבתי מכל נושא הלבה, כל נושא הבזלת שעוטף פה. מבחינתי זה הרגיש כמו איזה פרפרזה כזאת על יפן, משהו שקרה בצורה טראומטית, אגרסיבית, קטלנית, שהתפרץ והתקשה, ובתוך החריצים שלו מתחילים לצמוח כל מיני דברים. That's mother? Yeah, that's mother. הנה האמא, אחי. וואו. Make a wish. Okay. Perfect. Maybe dream come true. Yeah. Hope so. רואים שזה האימא. לפי מה? This is growing up, getting higher. Oh. Yeah. Drinking from here. You know, this is like, like a chest up the mouth. Ah. So they're like a baby. Yeah. Okay, we have to do this. Zara La Roche. Yeah, the bliss. Okay, so we can go out now, huh? רואים את האור בקצה המנהרה? זהב. וואו. דווקא ביציאה אתה רוצה לפוצץ לראש. יש משהו מרגיע בלצאת לאוויר הפתוח אחרי מחילה. דאדה, it's been a real pleasure. Yeah. You teach us a lot of things. Yeah, I'm glad to meet you. Oh, thank you very much. Yeah. And where are you going? If you have some plans for us, we are okay with that. So you should go to the Mount Fuji Forest. The Mount Fuji Forest, was that place? Yeah, it's very beautiful. Yeah? You should go there. I have lots of friends along here, and one of the friends, he knew about everything of the Mount Fuji. So can you fix them out with us? Yeah. Okay. Okay. Cool, man. Bye. Yeah. Bye-bye. על היער הזה? שמע, אני אגיד לך מה, אני ראיתי סרט עם מתיו מקונהי ונעמי ווטס, והוא הלך ליער המתאבדים. קשוח שם, הוא הלך לאיבוד.
יפן הינה אחת מהמדינות המובילות באחוז ההתאבדויות שלה. בשנת 2017 התאבדו מעל 250 בני נוער בין הגילאים 15 עד 19. זה מפחיד, כי זה לא הולך להשתנות לטובה, מכיוון שהעזרה הראשונה זה ההורים והבית, ולצעירים האלה אין את זה. הם אינם, הם עסוקים, הם יוצאים ב-6 בבוקר וחוזרים ב-11 בלילה, הם הולכים לאיבוד. וגם תפיסת העולם שלהם היא כן לדחוק בהם. אי אפשר לחיות בסיר לחץ כזה. Oh, this is the guy. Yeah. Nice. Hi. Shalom. Shalom, shalom. Welcome. Hi, thank you. Pablo. Pablo. Kaudu. Hi, I'm Gal. How are you? Kaudu. Nice to meet you. Welcome. Shalom. Shalom, shalom. Kaudu. Kaudu. Welcome. Kaudu, you live here in the forest? Yeah, I'm local. Yeah, I'm nature guide. You have a house in the forest? I hope. Let's find it. So tell us where we are. It's a national park, special protected area. Let's go. Ech, ani ohev ya'arot. Wow. Tell me, please, why is this so beautiful forest connected with the suicide? That's a good question. It's about 90 years ago. Yeah. One couple, you know, commit suicide in this forest because their parents refused their marriage. Their love. Yeah. Romeo and Juliet. Yeah, kind of like that. And the Japanese people got image of suicide forest. You know, 40 or 50 people commit suicide. Every year? Every year. Is there a popular way to commit suicide here? Almost poison. Poison? Poison. Or alcohol. Quiet then. Yeah. Mm. No shooting, no guns. No, it's not allowed. Usually, you know. Interesting. Can you see the ribbon? Yeah. Over there? And over there? Yes. The people enter the forest, prevent, get lost. For the suiciders, but why they put the ribbon if they don't mean to come back? Yeah, but if they repent. If they regret it. Yeah. They regret. Oh. He says, okay, I'm not gonna do this today. I wanna go back home. Yeah. האקט עצמו, איפה עושים את זה, זה התוצאה. אבל הם צריכים באמת לחשוב איך לטפל בזה ולנסות למגר, אי אפשר תופעה של התאבדויות של בני אדם. רגע, איפה הוא? Are you gonna kill yourself? No. No. Oh, okay. No, okay. It's a mashvil. Go to the mall. I think this way. Yeah? I think they're going to leave it so they find their body. There are also bottles here. After drinking, you know, go inside. מעבר לזה שכאילו זה השם של הדבר הזה, העדפתי לחוות את היער, כי מבחינתי היער עצמו הרבה יותר מעניין, הרבה יותר עוצמתי מזה שיש כמה יפנים שהחליטו שפה הם רוצים להתאבד. So, do you think it's a strange compared with normal forest? Yes, because the roots are outside. Yes, yes. Because the earth below
covered with hardened lava, mm-hmm. like 20 meters deep. Roots unable to penetrate into ground. So that's why roots, you know, hanging the rocks, mm-hmm. and connecting each other like snakes. Whole forest is one big tree. Trees, yeah. So if we push very hard, the trees will fall. Yeah. Don't turn us up. But can we try to knock down the tree? Don't do that. The Mount of Fuji basaltic lava stone, including magnetite. What do you mean magnetite? Magnetite, I'll show you. Like this, it's a magnet. Yeah. Oh. Like this. Mas even magnet? Yeah. So the compass doesn't work sometimes. Like this. Down north. Never over the trail. Very dangerous. Okay, let's go back. Okay. תכלס, היער מעניין, עוצמתי, ולא יכולתי שלא לדמיין סמוראים דוהרים שם על סוסים בלילה לאיזה פגודה עתיקה. הם עשו את זה. כן. I'd like to introduce my friend. He making music for saving people. He believe the sound change people's mind. Yeah. So people who try to commit suicide in this forest. Yeah. And sometimes people, you know, saved by music, or sound. So he plays all day long? Not all day, but yeah. He plays a lot? Yeah, like that, you know. Yeah, he spread positive energy from here. זה מה שנקרא שלח לחמך. הוכחה ניצחת לזה שקהל יש בכל מקום. אחי, הקהל שהוא שר לו זה קהל שכאילו שם את פעמה ולבר אמצע היער, ליטול את נפשו, והוא קורא להם לחזור לפני שהוא שולח את האנרגיה של המוזיקה. לזה אני הכי מתחבר. So it actually works. People came back from the woods because of his singing. בוא נופיע גם, נציל כמה ישראלים שרוצים ללכת ליער. Arigato gozaimasu. Arigato. Mr. Kyochi. Konnichiwa. How are you, Kochi? I'm Pablo. I'm Kyochi. So beautiful. Yes. Arigato. It seems like you don't have an audience. Naka ni haitte mayotteru hito ga oto kiite, oto kiite dete kuru, Kochi. Yeah. And they actually come? Yeah, come back. Yeah. They, you know, listen to the sound and they, you know, get alive. This is a beautiful thing he's doing. Yeah. מפה לשיר לתוך היער, לעמוד שעה על הבמה, וזה, זה קשה, קשוח, זה לא, זה באמת מבנה אישיות מאוד מיוחד. Can I pray also? No, pray. אפילו לא חיכית דקה לתת לו לנגן, אה? רגע, שנייה, קצת... תן לי הופעה, פבלו, הופעה פרטית. במקום בו עמדת נשאר רק אוויר בלי חבר... לא נתת לו לגמור. לא יכול, תראה. You sing so beautiful, תן לי את זה. תן לי את זה, לך מפה. תן לך שיר. תחת שמיים הגן. אני עומד נחס באוויר, ואת אלה. Come from the forest. Come everybody here. We have a party. Let's leave.
אני אוהב להופיע, מה אני אעשה? לא, אמרתי, אני עומד על הבן אדם רגע. עד שכבר יש לו קהל, עד שמישהו לא בא ככה מבור, שרצה להתאבד במישהו עם חיוך, מה קונה פה את הגיטרה, נגד סוס. אוקיי, let's play good music one more. אני חושב שמוזיקה זה תרופה קודם כל לבן אדם שיוצר אותה ועושה אותה. ומן הסתם, כשיש בזה כוונה אמיתית, אז זה מדבר לעוד הרבה אנשים שמוצאים את עצמם בתוך המנגינה הזאת, בתוך המילים האלה. וכשהם מוצאים את עצמם, הם אומרים, בוא נה, השיר הזה נכתב עליי, למעשה. ושם נוצר הקסם. Oh yeah. Special sauce. Special sauce. Special sauce. Yeah. Special sauce. אולי יהיה בסדר, לא כל כך עצוב, לא, לא, תחזרו מהיר. תחזרו מהיר עכשיו. אם לא תחזרו, הדובים אתם בלילה אוכלו. פוג'י בתור מחזה הוא דבר מרהיב, וזה גם מדהים ביופיו וגם כזה מסעיר חושים, ואז באים לשם אנשים כאילו להתאבד ודופקים את הסיפור של היער הזה. ספיישל סוס! ספיישל סוס! ספיישל סוס! אבל היום אנחנו נוסעים לקיוטו. גם היום יהיו זיקוקים? תודה. אתה רוצה גם זיקוקים היום? אני רוצה שכשניסע בלילה לקיוטו, כל הדרך, אתה תראה. עד שנגיע. Train approaching. Train approaching. כולם פה עם מסכות, נראה לך שהם חולים? לא יודע. אני רוצה להגיע בריא לקיוטו. יש לי מסכה, מה, איך לי מסכה? כמו אידיוט. כך. תודה לי. אני חושב שגם זה לא מכסה לי את האף. Why everybody put the mask? The mask. Influenza. כזה, כזה. Go, go, go. אה, אוקיי. אוקיי. תודה. אוקיי, אני חייב לצלם את זה. זה הרכבת שלנו? בוא. אה, עולים מה, עולים בקטר. יאללה, קיוטו! Welcome to Kyoto. Seems like it's gonna be an amazing city for us. הגינון והטקסיות. קוואי. נראה לי האינטרפטציה של יפנים להנאה זה צחוק. אני מריח נכון? מה זה השוק המטורף הזה? רגע. יאללה, פאבלו, אני רוצה להספיק לאכול מהכל. זה בשר טעים. וואו. אשו! אשו! Esho! Esho! This is one of the most famous shrines in all of Japan. זה ללא ספק. זה לוקח כל מבנה קודש שראיתי עד היום. These torii gates symbolize a crossing over into so-called other world. Kyudo. Do means way of to do something. Look at the target, look at the target, look at the target. And let's go! Yeah! Hey! אל תמיד מפציץ. כן, לראות במטרה מחצי מטר. אל תמיד מפציץ. היי! אמרתי לך. יש טקס תה יפני. שלום. אהלן. החלטתי שאני רוצה ללמוד על זה, וככל שלמדתי יותר, התאהבתי בזה יותר. עבודה קשה להיות יפנית. את הלגימה האחרונה נהוג ממש לשאור אותה. זאת רעש. כן. שידעו שסיימת. זה אומר, היה לי טעים. אז אני מקווה שהיה לך טעים. ואם רוצים עוד, נגיד, יש תוספת בטקסים? אין, אה?
Thank you.